בעוד שבועיים מהיום תשמע שריקת הפתיחה לעונת הכדורגל, והקבוצות שלנו ממשיכות בהכנות. הערב אנחנו בטדי למשחק האחרון של שלב הבתים בגביע הטוטו, למפגש שכל תכליתו מיקום והכנסה. הפועל ירושלים שסיימה נהדר את העונה שעברה רוצה לפתוח את העונה הזאת טוב יותר, בדיוק כמו הפועל חדרה שחולמת על עונה שקטה לשם שינוי. שחקן מעיף לכדור החוצה. גרצ'קין מגביה, הנגיחה של ליבי החוצה. טרוסט יגביה ברגל ימין. לא, הראל שלום בשמאל. כדור עמוק, עידו לוי פנימה! 1-0 הפועל חדרה. עידו לוי, מלך הנייחים של חדרה. גם אוהב להבקיע מול הפועל ירושלים בטדי. לא בפעם הראשונה עשה זאת, גם בסיום העונה שעברה. גם כן במצב נייח. הראל שלום מוסיף לעצמו עוד בישול. וחדרה עולה ליתרון. אלמגור עם הקרן. עובר שם דרך כולם, יורד עכשיו לדעת שבועט מעל השאר. לא רע, לא רע, לא רע, הייתה נגיעה שם, לא. אבל, סיון של דען. עכשיו טוב. שלח את הכדור, חילוף בפועל חדרה. פרדה עכשיו עם כדור פחות טוב, והדני מוצא את עצמו בתוך הרחבה, פי וניתו, כדור לשאבו, הנה ההזדמנות של ברסקי. אוי, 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 ברסקי. פיספוס גדול. איזה החמצה. מה זה ברסקי, מה זה? פספוס גדול של ברסקי, שהיה צריך לגמור כאן את המשחק בהחלטה של חדרה. איזו החמצה. כמו הפועל ירושלים להשיג כאן שוויון. עכשיו סדריק דון עם ההגבהה, כדור מורחק. וזה סיום המשחק. ניצחון שני ברציפות להפועל חדרה בגביע הטוטו, לעומת הפסד שלישי ברציפות להפועל ירושלים בגביע הטוטו.